Aphrodite Games 19.2, Vlad Patrati from CrossFit White City, Israel. ‫100 kilos on the bar. ‫60 centimeters box. ‫פול-אפ ריג. ‫רינגס. ‫ז'ניה זבונוב. ל-10 שניות. 5, 4, 3. Je suis
suis la seule à gagner. À ton odeur, moi je me suis abonné. Baby, baby, sad.
חצי דקה, תן. אוקיי. סטים מהירים, יאללה, סטים מהירים. תן. 20 שניות, תן. מה שנשאר, יופי. דרוק גבוה. מצוין, מה שנשאר, 15 שניות. יאללה, עוד אחד. יאללה, מתחיל עם דיסק סיכון, מה שתספיק. תן, הכל. לא עוצר, אני עוצר אותך. 2, 5 שניות. תן. זה רח פה.